אמרנו הבוקר באחד המקומות שהיינו, מה ההפך של שליטה? אדם, מה ההפך של שליטה? זה התמחרות. מתי שאדם מתמחר למשהו, זה ההפך משליטה. אתה רוצה לומר שליטה? ההפך משליטה זה התמחרות. מה זה התמחרות? אדם נמכר להיות מכור למשהו. ולהיות מכור זה לא רק להיות מכור לעשן, או לאלכוהול, או לסמים. להיות מכור זה להיות מכור לכל מה שיש בחיים. בן אדם לפעמים הוא מכור לזה שצועקים עליו. אדם רגיל שכל היום צועקים עליו. אם לא צועקים עליו, הוא עצוב. הוא רגיל שצועקים עליו. כל בן אדם, משפחת ההתמחרות היא משפחה רחבה וגדולה ביותר. אתה אוכל יותר מדי, מה שאתה לא צריך לאכול, אתה מכור. אתה שותה יותר מדי, אתה מכור. אתה בוכה יותר מדי, אתה מכור לבכי. כל בן אדם נהיה מכור למשהו מסוים. וההתמכרות זה משפחה אחת שלמה. אם היום אתה מכור לאלכוהול, תדע מהר אתה תהיה, יכול להיות גם מכור לאימורים. אם היום אתה מכור לאימורים, מהר אתה יכול להיות מכור לסמים. אם אתה מכור לסמים, מהר מאוד אתה יכול להיות מכור חס ושלום לעריות. ההתמכרות זה משפחה אחת, זה צרור מפתחות אחד שיש בו הרבה מפתחות. ואדם צריך להיזהר מההתמכרות. ואדם שהוא שולט והוא לא מתמחר, והוא שולט ונזהר עם השכל בונה גבול. אני לא מתמחר לא להסתכל בסרטים, אני לא מתמחר לא לשתות, אני לא מתמחר לא כל היום לחפש עם מי לדבר, אני לא מתמחר לא לדיבור שאני יורד לאדמה ואני נהיה מכור לדיבור הזה שאין בו תועלת ואין בו ממש, אפילו שאני צעיר, אבל אני שומר על עצמי בצורה שאני לא נהיה מכור לדבר. אדם שהוא תופס את עצמו מההתמחרות, הוא נהיה שליטה, הוא נהיה נקרא אדם ששולט. איך שוברים התמחרות? ברגע שאתה שובר את הדרך הקבועה שאתה חי בה. ואדם צריך לדעת, מתי שאתה מכור למשהו, זה יכול להיות סוד שאף אחד לא יודע. אבל זה משפיע לך על כל האישיות שלך. מה הפירוש? אדם שהוא מכור למשהו מסוים, כבר התפיסת עולם שלו, וההנהגה שלו, וההתנהגות שלו בבית, וההתנהגות שלו עם החברים, וההחלטות שלו הן לא החלטות נכונות ב-100%. למה? כי כל הנפש של האדם היא קשורה במעגלים. ואם יש לך מעגל של התמחות בנפש, אתה לא יכול להיות חד וחלק במחשבה. כי אתה תמיד, המחשבה שלך פגומה ממשהו שאתה מכור אליו. אדם שהוא מכור בשקט, לשתייה, אדם שהוא מכור לא משנה למה. כבר ראייה שלו והתפיסת עולם שלו וההתבוננות שלו על החיים היא לא 100% נכונה. כי יש בחיים שלו התמחרות למשהו. ואדם שרוצה להיות עם שכל נכון, להחליט נכון, אמרנו אתמול באחד השיעורים, 95% מההחלטות שאנחנו מקבלים זה הרגש קבע ואז השכל עשה. אנחנו מסדרים את ההחלטות על פי מה שהרגש קבע, וזה הטעות. אדם צריך להחליט במחשבה ואחר כך לפתח את הרגש. כל אחד יחשוב כמה דברים אנחנו עושים רק על פי רגש, תדעו צדיקים. רוב החברים או העסקים או הפגישות בני זוג או כל דבר בחיים, זה נמדד מהראייה של הרגע הראשון. ברגע הראשון ראית אדם, מצא חן בעיניך, היה לך רושם טוב, מעל 20% או 30% אתה תתקדם איתו. ולפעמים זה לא נכון, הרושם של אדם סתם איתה אותך. אסור לאדם לקחת את החיים מהרושם הראשון. כי מהרושם הראשון זה רגש. והרגש הזה יכול להיות מוטעה. והרגש הזה יכול להיות שתסבול אחריו, אחרי כן כל החיים. ויכול להיות שהבן אדם הזה שאתה שולל אותו מהרגע הראשון, הוא הטוב ביותר בעולם. אבל הנפש של האדם, הראייה הראשונה, נותנת לאדם הרגשה, זה הדבר הנכון. וזה לא נכון. ורוב ההחלטות של האנשים הם לא נכונים. כי הרבה אנשים שחשבנו שהם לא טובים, הם טובים. הרבה אנשים שחשבנו שהם טובים, הם לא טובים. ולפחות כמעט 30% מההחלטות שאדם רואה בן אדם ומחליט מהרגע הראשון, זה טוב, זה לא טוב, זה טעות. צריך ללמוד סוף מעשה במחשבה תחילה. פגשתי בן אדם, לא להתלהב ולרוץ מההתלהבות. אלא לחשוב טוב. אני רואה בן אדם, אני חושב שהוא שלילי, לא מיד לפסול אותו הוא שלילי. כי הרבה מהמחשבות האלה הם טעות מהיסוד. ואם יש לך בתוך החיים שלך התמחרות למשהו, אז תדע, הראייה שלך והתפיסה שלך בחיים היא לא נכונה. אדם שהוא מכור לכל דבר מסוים, גם לסוכר, או לכל דבר מסוים,
כבר הראייה שלו לא נכונה, כי בתפיסת עולם שלו יש לו משהו שפוגע בכל המחשבות האמיתיות שלו. יוסף הצדיק היה שולט על האיברים שלו, שולט על המחשבה שלו, שולט על העולם, שולט על כולם, אף אחד לא יכול לשלוט עליו. גם בבית סוהר, גם עם האחים שלו, גם בכל מצב, הוא היה אדם שהוא שולט על עצמו. ברגע שאדם שולט על עצמו, קל לאדם לעשות הכל בחיים. ברגע שאדם מכור למשהו, או שהרגש דוחף אותו, הרגש, אדם מחליט, עכשיו יש לי רגש טוב, אז אני אומר כן, איך אני מסדר את האיך? על פי הרגש שאני מסדר. אז תדע, אתה הולך בטעות, החיים שלך זה טעות על טעות על טעות על טעות, אתה לא הולך בצורה נכונה. את המחשבות שלך ואת מה שאתה צריך תעשה, תעשה מהשכל ואחר כך תכניס את הרגש. כי מתי שהרגש מתנגש עם השכל, נהיה שערה גדולה שאין השני. כל המריבות הגדולות, בין משפחות, בין שותפים, בין הכל, היית בדמיון, והדמיון התנגש עם השכל, ואז הכל מתפוצץ. דמיון ושכל שמתנגשים, זה נהיה פצצת אטום. אדם צריך להיזהר שהרגש לא ישתלט עליו, ואדם צריך לשים את הרוב על פי השכל. רגש זה לא אמונה, אמונה זה משהו אחר. רעיון זה לא רגש, אם יש לך או דמיון, זה לא רגש. רגש, אדם צריך לסדר את הדברים בצורה נכונה ובצורה מסודרת. אדם ששולט על עצמו, יעקב אבינו אומר, יוסף הצדיק שולט על עצמו, הוא הבכור. ראובן לא שולט על עצמו. יעקב אבינו נפטרה רחל, יעקב שם את המיטה שלו בחדר של בלבילה, בא ראובן, תובע את עלבון אמו, לוקח את המיטה. מה אתה לוקח? שאלת את אבא שלך, אתה פזיז. אתה מהר מחליט דברים. אתה לא יכול להיות הבכור.